Much of the societal ills we are all facing today is thanks to horrendous fake news by the establishment media. As you know, social media censorship is growing and we have been heavily affected. The best way to support our work and see our videos is to share them and subscribe to our newsletter on pulseofisrael.com. And if you are already a subscriber, thank you. What you're about to watch is an Israeli influencer who actually used to be a famous rapper. His nickname is The Shadow. You will see him momentarily tear apart a recent news report on Israel's most watched news program on Channel 12. What you will witness with your own eyes is the media's method to totally delegitimize a whole public in Israel, which directly causes tremendous damage and division in our society. Now, this happens on all mainstream media channels here in Israel, and it is very, very bad. כולכם בימים האחרונים שומעים רק את המילה חרדים, מהומות, חרדים. עכשיו תקשיבו טוב, אני לא מגן עליהם לשנייה אחת. מי שמרים יד על שוטר, ולא אכפת לי אם הוא ערבי, יהודי, חרדי, אתיופי, אנרכיסט או פרסי ממורמר, לא אכפת לי מי ומה. צריך להיכנס בו בכל הכוח. הוא עבריין וצריך לשבת בכלא. עכשיו שאמרתי את זה, תשמעו רגע את הדיווח הזה. ראינו כבר מהומות בבני ברק ועדיין לילה כזה נדמה עוד לא היה שם עימותים של מאות חרדים עם המשטרה ובהם פחים בוערים, רימוני הלם, שוטרים פצועים ואוטובוס שמועלה באש שהנהג והנוסעים בו נמלטים על חייהם. אנרכיה ברחובות. אנרכיה ברחובות. אנחנו שנה לתוך האירוע המתגלגל הזה של הדגלים השחורים והאדומים, מתל אביב ועד פאקינג בלפור, בסדר? שנה שכאן בתל אביב הם שברו פה חלונות ראווה של חנויות, שרפו פחים, חסמו צמתים, זרקו אבנים על שוטרים, פצעו שוטרים, בבלפור פצעו שוטרים, לא שלחו שוטרים למיון, בסדר? למיון, לניתוחים. הם ניסו לפרוץ לתוך בלפור עם לפידים, עד שהיו צריכים לקחת את ראש הממשלה ואשתו ולשים אותם בחדר מאובטח. פרצו מחסומים, הם מקללים שוטרים, קוראים להם נאצים, קוראים להם מה? מתי שמעתם אי פעם דיווח שהוא רבע ממה שהוא נתן עכשיו? אי פעם. אני באמת שואל אתכם, אני רוצה לדעת את זה. עכשיו תקשיבו טוב להמשך הדיווח. גלעד שלמור עוד אחד. שימו לב, אוטובוס שרוף. וואו. אחרי ימים של עימותים, חבית אבק שרפה. כן, של המגזר החרדי. הפעם, הלהבות היו גבוהות. וואי, עכשיו אני... חלק מהמוח. אוקיי, עכשיו מגיע העניין. שימו לב, בתוך כל הכתבה הזאת, שורה כזאת קטנה. חלק מהמוחים, אנשים שאינם חרדים, הציתו פחים קודם לכן. מה? שורה כזאת קטנה, בתוך כל הכתבה הזאת. ככה הם מספרים לנו, ואתם רואים, וזה שקר, הציתו פחים קודם לכן. הבחור הזה, שאתם רואים בתמונה, הוא נעצר על ההצתה של האוטובוס. בחור חילוני לחלוטין, יש לי תמונות שלו, עם סקיני ג'ינס, שרשראות בכיס. איזה מין חרדי הולך עם שרשרות, בלי ציצית, בלי כיפה, בלי כלום, ככה נראה חרדי. עם עוד חולצה של אוף ווייט, ככה הולך חרדי. ממתי ככה חרדי נראה? זה הבחור שכל הזיקוקים, כל הפיצוצים, זה הוא והחברים שלו, יש לו עוד חברים שתראו אותם עוד מעט גם כן. כולם עם ה-X הזה של אוף ווייט על החולצה. לא יודע, מדהים, לא יודע מה הסיפור. למה הם מספרים את זה רק בשורה כזאת קטנה? מזכירים זה מה בשביל... כי זה הורס להם את ההסתה, הורס להם את הנרטיב, הורס להם את הסיפור. אנשים שאינם חרדים הציתו פחים. הנה זה ממשיך. הנה הוא עוד פעם עם ה-X, מצית פחים. בבקשה, ראיתם אותם מקודם בזיקוקים? בסוף, האוטובוס... ולבסוף, האוטובוס הוצת כולו. פתאום הם קופצים. הם רוצים כן להגיד, הנה, אמרנו שזה הבחור הלא חרדי, אבל הם הדביקו את זה לחרדים מההתחלה. תוכנית שלמה, הם לא יכולים להגיד שלא חרדים עשו את זה. מה זה הדבר הזה? תקשיבו טוב, ככה עושים לכם פייק ניוז. תראו, והם ממשיכים להראות את זה כאילו חרדים עשו את זה. הנה, 4 חשודים נעצרו בחשד להצתת אוטובוס. לא חרדים חבר'ה. אם יראו את זה, זה הבחור, הנה השרשראות בכיס.
ננסה לתפוס אותו יותר טוב. אתם רואים את השרשראות? זה לא ציצית, נשו, אחים שלי. זה שרשראות, הוא אפילו לא החליף חולצה. זה הבחור, אתם רואים כיפה? אין כיפה, אין כלום. בבקשה, חילוני לחלוטין. למה הם ממשיכים להסית נגד מגזר שלם? זה מה שמטריף אותי כאן. אתם לא מבינים איך משחקים לנו בראש, הם משקרים לנו. הם מנסים לעשות כאן מלחמת אחים אמיתית. זה מה שהם מנסים לעשות. בירושלים אלמונים יצקו בטון. תקשיבו, לתוך מסילת רכבת הקלה. עבריינים עושים את זה. מי עשו את זה? עשו את זה הפלג האנטי-ציוני, שלא מוכן לקבל את המהות של מדינת ישראל, שנוסע לבקר את האויבים הכי גדולים של מדינת ישראל ולהזדהות אותם, שמניף את דגל אש"ף, אבל הם ממשיכים לצייר אותם בתור כל החרדים. כאילו כל החרדים עשו את זה. עכשיו מדברים על 100-200 איש. אתם יודעים שבבני ברק יש כמעט 250,000 איש. זה כבר מטריף אותי הדבר הזה. עוד פעם תמונה של המהומות, תשימו לב טוב. שימו לב במהומות, הנה הזיקוקים. עוד פעם החולצה עם ה-X. הנה, אתם רואים אותו? הנה שוב, בבקשה. בום. אתם רואים כיפה? אין לו כיפה על הראש. כלום. זה נראה לכם חרדי? אומרים שהחרדים מרגישים אפליה וקיפוח. מעניין מי גרם להם להרגיש את האפליה וקיפוח הזה, אם לא חדשות 12, 13, 11, וואלה, וויינט, הארץ, מי לא? מי לא? תקשיבו, רודפים אותם, אנטישמיות לשמה. מה שקורה כאן ייזכר לדורות, תקשיבו טוב. מה שהם עושים כאן במדינת ישראל, זה לא יתואר. אחים שלי, אל תיפלו לשקרים של תקשורת. הם משקרים לכם, הם משחקים לכם במוח. אל תיפלו לשקרים של תקשורת. הנה הם נתפסו בפייק ניוז. בבקשה. שעת אפליה ומדינה עלולה להדליק את הרחוב הרבה יותר. There you have it. In black and white, total fake news. This reporting of the bus burning, blaming the whole ultra-Orthodox community, has been reported by media all over the world, blaming the whole ultra-Orthodox community. Really, really horrible. Again, this specific case of the bus burning actually reminds me too much of what actually just happened at the US Capitol building on January 6th, where the US media and then the global media turned to blaming all Trump supporters for the violence of a few people, whether Trump supporters or left-wing Antifa Black Lives Matter instigators. It's basically the same method. When will the media start to actually report, instead of pushing their ideological agenda? And in the meantime, when will more people wake up to the agenda-driven media that is not reporting the news to us, but actually trying to brainwash all of us with their ideological agenda that actually pits whole groups of people against one another instead of just focusing on the actual individuals responsible for those events? I pray that our societies can quickly overcome the division being sown by establishment media all around the world. This is why we need people to support alternative platforms like ours to report to you on what is really going on and try to unify us by educating as opposed to providing fake news, which is so dividing. Pulse of Israel, frontline videos from the Holy Land. Support our work by donating today.